פיגוע קשה בתל אביב, שרונה, וכן, חדשות קשות, סרט קשה מהפיגוע בתל אביב, המחבלים ריססו לכל עבר, עשו ארבעה, וכמובן שאפשר לראות את זה במצלמות האבטחה של מסעדת מקס ברנר במתחם שרונה בתל אביב. ניתן לראות כיצד שני המחבלים לבושים בחליפות פותחים באש ויורים לעבר, סובבים אותם, ואת החולים יכלו לקבוע מותה של פצועה קשה נוספת. כן, פיגוע קשה בתל אביב. וחיפשנו טבלה שבה הפגישה הטובה של הפיגוע בתל אביב, כיוון שזה לא מופיע במשפט אחד, הרבה אותיות, בכל זאת מופיע הפגישה הכי טובה שיש בו את הפיגוע, הפיגוע בשחור, ובתל אביב, תל אביב באדום. יחד עם זה, כמובן חיפשנו אם יש את השנה, וזה עשה רק בהגבלה, מעניין, תשע"ו, ההגבלה זה משמעותי בקודים בתורה, ויחד עם זה אפילו החודש יצא בהגבלה, סיוון, כן, תחילת חודש סיוון, לקראת מתן תורה, ושהתבוננו בטבלה יותר, המיקום קצת הפחיד אותנו על תועבות, כל התועבות האלה עשו, ולצערנו, תימו את הארץ ממש כמה שבוע יצר לפני זה, מצד הגאווה, ממש עבירה נורא לפי התורה, משכב זכר, אנשים כבדים, יום שישי, יסוד שביסוד, היום החשוב ביותר, מבחינת הקדושה וטהרה, דווקא במצד הגאווה, כן, הרבה הרבה היו, שמחו, רקדו, ולצערנו, כך כתוב בספרים, שדברים כאלה מעוררים בשמיים, דינים קשים, וקשה להגיד, אבל מצב כזה יש בו ללמד. כן, מה שראינו פה עוד, כמובן שהעבירה הזו קשורה למלאך אשר ככה בדרך, ככה במשכב זכר, והמלאך שלו בשמיים זה הסמאל, כן, זה הסמאל ידוע, שהוא המלאך של זה, וזה שמביא חבלה, כפי שכתוב בספרים, עבירות כאלה יוצרים מחבלים בשמיים, ואחר כך זה בא לידי ביטוי בארץ. כן, טבלה קשה, באמת, טבח מופיע פה, לא ספק זה הטבח נורא, והלימוד חשוב, שחס ושלום פוקעים בקדושה, כפי שהתורה אומרת לנו, כשעושים את התועבות ותמים את הארץ, אז צרות באות. תן השם באמת לקראת מתן תורה נעשה תשובה, ונזכה לגאולה במהרה בימינו, אמן.